בונה בית שלי. אומייגאד, מתנה, כאילו, כל שיר יפה. מה שרציתי להגיד לכם, שכל מי שנרשם לערוץ שירשם, מי שנרשם הוא גבר, כל מי שלא נרשם, שירשם עכשיו אם אתם אוהבים צייקניק, וככה קוראים לערוץ שלי. מה שרציתי להגיד לכם, מה שהיה בקשר לדבר הקודם שאמרתי, שזה שמי שלא נרשם שירשם. ילדות מהכיתה שלי עוקפות אותי, תחפשו יאלי, מרום ולירוי ביוטיוב ותראו, ילדה מהכיתה שלי. תחפשו נויה וסרור וזלדי, גם ילדה מהכיתה שלי. אל תעשו להם סאב, פליז. ועוד ילד בכיתה שלי שקוראים לו אראל המדמי, תחפשו. ולאראל תעשו דיסלייק, כי הוא אומר לנו אומר לי ולכל מי שאוהב את הסרטון שאנחנו צרכנים. אז יאללה, תעזרו. אתם גברים, אפילו מי שלא נרשם ורואה. גברים, זה מה שנאמר, אתם גברים.